ילדה קטנה אוהבת לכתוב שירים. היא לא יודעת תווים, וגם אין לה כלי נגינה. אבל היא מחליטה שזה מה שהיא תעשה בחיים. גם היא צריך להגיע עד הירח בשמיים. יודעים על מי אני מדבר? בואו נראה אם צדקתם. אהלן חברים, ברוכים הבאים להנהיג גיטרה בחינוכית עם גולדה. זוכרים? עם גולדה. והיום מי שנגן על גולדה הוא תומר חן, בן 12 מרמת השרון. אהלן. כבר בגיל 8 הוא רצה להיות רוקיסט. היום אתה לומד מוזיקה בבית ספר ושמעתי שאתה מאוד מאוד אוהב ג'אז. זה נכון, אני אוהב ג'אז בגלל שכל האלתורים והטכניקות והצלילים היפים. אני אוהב את זה בגלל שאבא שלי הכיר לי את זה והתעניינתי מאוד באלתורים, ומשם המשכתי ללמוד ולשמוע. יש יוצרים שהמומחיות שלהם היא לכתוב מילים, אבל הם לא מלחינים, כמו למשל יונתן גפן. ויש יוצרים שמלחינים שירים מדהימים, אבל כמעט ולא כותבים מילים, כמו למשל נורית הירש. אבל יש יוצרים שמצליחים לשלב ולכתוב בצורה נפלאה גם מילים וגם מנגינה. נכון מאוד גולדה. לאה שבת היא דוגמה מצוינת ליוצרת שגם כותבת וגם מנחינה וגם תהיה איתנו באולפן היום. כשלאה הייתה ילדה, היא אהבה מאוד לנגן. היא עבדה וחסכה שקל לשקל עד שהצליחה לקנות את הגיטרה הראשונה שלה. אבל גם לפני שהייתה לה גיטרה או כלי נגינה אחר, היא כתבה שירים, וכשלא הייתה לה ברירה, היא גם נגנה על סרגל. לא בדיוק גולדה. דווקא הייתה לה גיטרה בבית, היא הייתה שייכת לאח שלה, הזמר ויוצר שלומי שבת. הבעיה הייתה ששלומי לא הרשה לה לגעת בגיטרה שלו. גם אני לא הייתי מרשה לתת לאחותי את הגיטרה ושנגן אותה שהיא רוצה, כי זה לא... מה פתאום? אז מה לאה עשתה? היא התגנבה לחדר שלו ולקחה את הגיטרה ונגנה. אבל הייתה עוד בעיה קטנה. לאה גם לא ידעה תווים. אבל היא כל כך אהבה מוזיקה שבכל פעם שראתה בטלוויזיה מישהו מנגן בגיטרה, היא מיד רשמה לעצמה איפה האצבעות שלו, והמציאה שם לכל אקורד כזה. לגמרי גולדה, אין עליה. והמוזיקה פשוט פרצה ממנה. בשנת 89 יצא סינגל ראשון, חד שיר בעברית. לא לשכוח את המילה, חד שיר זה סינגל. והוא הצליח מאוד. ההצלחה רק התגברה כשאחיה שר את השיר כשהיא הלחינה בגלל הרוח. אבל אחד השירים הכי מזוהים עם לאה מדבר דווקא על אהבה פחות אופטימית. יום אחד חברה של לאה סיפרה לה שבן הזוג שלה רוצה לעזוב אותה. היא הסכימה לעשות הכל כדי שזה לא יקרה. הסיפור נתן ללאה השראה ואנחנו זכינו לשיר מדהים. את צודקת. בואו נזמין לאולפן את הזמרת, היוצרת והאישה הנהדרת, לאה שבת.
מה נשמע? מה נשמע לכולם? שלום תומר, מה שלומך? איזה כיף נהדר. שאתה פה, נהדר. כשהייתי ילדה חלמת לעסוק במוזיקה. אבל בלי גיטרה, בלי לימודי תווים. מה דחף אותך קדימה? זה היה משהו בתוכי, אתה יודע, נולדתי עם זה. אז במקום ללמוד את כיתה י"ב, אני עזבתי, והלכתי לעבוד בבנק. הוא במשכורת הראשונה. כן. אני הלכתי לקנות גיטרה יפה. קלאסית, בחנות הזאת של באלנבי, שם כן, 3 כן, קומות. כן. הוא במשכורת השנייה, קניתי מערכת סטריאו משולבת. משולבת. כי לא היה נכון. בנפרד, פעם זה היה פטיפון, כזה. טייפ, רדיו. נכון. ואז ישבתי ולמדתי לנגן לבד. יש עכשיו שאת יכולה להגיד לתומר שכדאי שידע? לנגן, פשוט להפסיק לנגן לנגן. ולהקשיב. אני תמיד הקשבתי וראיתי מה הבאס עושה ומה הגיטרה עושה, פשוט לנגן, ללכת על זה, עכשיו, באהבה. יש שירים שאת מבצעת לבד, ויש שירים שאת נותנת לאנשים אחרים, זמרים אחרים. איך את מחליטה? איך את יודעת מראש? איך את מחליטה? אם אני כותבת למישהו מראש, אז אני כותבת לו מראש, ותוך כדי הכתיבה אני יודעת שהשיר הזה הוא לא בשבילי. יש איזה מין גם כתיבה וגם, אתה יודע שזה לא נשאר אצלך. היה מקרה שכתבתי לזמרת, או, ולא יכולתי לתת את השיר. כן, כל כך טוב שאמרת זה יישאר אצלי. לא נתתי אותו. לא רק שהוא היה טוב, הוא גם היה מאוד אישי, ולא יכולתי לתת אותו. אז הקלטתי אותו בעצמי, ובאמת יש לי התעוררות מדי פעם לכתוב יותר לאחרים. אתה יודע, זה בתקופות, מה שנקרא. אז מה כן, יותר קל לכתוב מילים או להלחין מנגינה? שזה שתיהם אותו דבר. אני חושבת שבמילים יש קצת יותר מורכבות. אתה צריך להגיד דברים, אתה צריך לדעת מה אתה רוצה להגיד. המוזיקה היא קצת יותר קלה, היא יותר זורמת, יותר זורמת. אתה יכול לכוון לשירים יותר קליטים, למה שיש לך בפנים, בלב. את יודעת מה, גולדה? בואו נתחיל לנגן. ירח בשמיים, מילים ולחן, לאה שבת. מבצעים גולדה, סינגולדה, תומר חן ולאה שבת. רוק'נ'רול בחינוכית! וואו! אוהבת אותו, מוכנה להיות בשבילו, חזקה בשבילו, חלשה להיות בשבילו. שייתן לך קצת זמן, את אומרת, תשתני, את אומרת, אוהב אותך, שוכב איתך, טוב לך, פתאום הוא יחליט, הוא רוצה לירח, שמה אין מקום לשניים, מה יהיה עכשיו? בשבילך הירח אצלו בידיים, בשבילך הירח אצלו בידיים, בשבילו בשמיים, שמיים. אוהבת אותו, מוכנה להיות בשבילו, חזקה בשבילו, חלשה להיות בשבילו. שייתן לך קצת זמן, את אומרת, תשתני, את אומרת. עברו שנים, נפרדת ממנו מזמן, בדרך הבנת
שלאהוב זה מתחיל מכאן, מהלב שלך אלייך וממך לכולם. בשבילך הירח אצלך בידיים, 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 בשבילך הירח אצלך בידיים.